אביר איכות השלטון בקטגוריית התקשורת הוא עיתונאי הארץ ארי שביט. אנחנו בתקופה של הצפה של אינפורמציה, הצפה של דיסאינפורמציה. אנחנו יודעים המון דברים, אבל במובן שהם לא יודעים די. הכתבים, שהם חשובים מאוד ועושים עבודת קודש כשהם עושים אותה כמו שצריך, מספרים לנו על העצים, הם מביאים את העצים. התפקיד של הפובליציסט הוא לנסות להבין מה היער, מה התמונה הגדולה, לנסות לחבר את הנקודות הבודדות וליצור מהם תמונה מקיפה. אני חושב שהרגעים היותר חשובים בחייו המקצועיים והערכיים של עיתונאי זה הרגעים שהוא עומד מול הזרם. צריך לבוא ולעמוד ולומר, תשמעו, יכול להיות שאתם צודקים, אבל יש דרך אחרת לראות את זה. יכול להיות שהאמת שונה מהאמת המקובלת. ברגעים האלו הם הרגעים היותר מסוכנים, הם הרגעים שבהם שונאים אותך, הם הרגעים שבהם מנסים להשתיק אותך. גם פרשת המשט וגם פרשת המסמך המכונה בטעות ובזדון מסמך גלנט, חושפים לנו קצה קרחון של בעיה גדולה מאוד. בצהל יש קושי גדול מאוד לתקשורת בישראל לבקר את צהל. שוב, הוא יקר לכולנו, הוא יקר מאוד לי, הוא מגן על כולנו. אנשים שם עושים, נותנים את חייהם ממש כדי להגן עליהם. אני מתכבד להזמין את ארי שביט לקום להכרת התעודה. ארי שביט הוא פובליציסט, פרשן, הוא מנחה בטלוויזיה. במאמריו הוא קורא שוב ושוב לתיקון ליקויים בחברה בישראל בכלל ובפוליטיקה בפרט. אין הוא מהסס להצביע על פגמים בהתנהגותם של אנשי שררה ועל סכנות להשחטת השלטון. במאמריו הכנים והאמיצים, ארי שביט תורם תרומה של ממש למאבק למען ניקיון הכפיים הציבורי, איכות השלטון וחיזוק הדמוקרטיה. ארי שביט ראוי להיות אות ומופת לכתיבה איכותית בתחום התקשורת בישראל. על כל אלה מוענק לארי שביט אות אביר איכות השלטון בקטגוריית התקשורת לשנת 2010. אני מתכבד להזמין את ארי שביט לקבל את האות.